אני רוצה להגיד לכם שבזמן האחרון אני מאוד מתקרב לחב"ד. אני גר בתל אביב עכשיו, ויש לי חברותא מצוין, הרב יוסי גינצבורג. שאני לומד איתו פעמיים בשבוע, ובאמת זה חוויה בלתי רגילה להיכנס יותר לעומק של הדברים. ובאמת, אתם יודעים, ומתי שאני לא לומד איתו, אז אני קורא את התניא, את הקיצור של התניא שאני מקבל מרב כהנא, שאני מקבל ממנו, ולומד עם אשתי את התניא. ובאמת, מה אני אגיד לכם, מה אני מאחל לכם, ומה אני מאחל לעצמי? אני מאחל לעצמי שבכינוס הבא, בכינוס הבא, שיהיה בקרוב ממש, שיהיה בירושלים ושיהיה כינוס אחד. שיהיה כינוס אחד לכולם. וכמה זה כואב לרבא שהוא שומע מישהו מדבר לא יפה על מישהו אחר, שהוא מקלל מישהו אחר, שהוא אומר איזה דבר לא יפה על מישהו אחר. כמה זה מרחיק אותנו מהעניין הזה של הגאולה ושל הרבא שהתגלה כבר. באמת, אני מבקש ממכם, תסתערו על השווקים. הרבא עומד מאחוריכם, אתם יכולים להפוך עולמות הרי, אתם יכולים להפוך את כל העולם. את כל העולם אתם יכולים להפוך, אתם יכולים לקרב כל כך את הישועה. שתבוא ואת הגאולה שתגיע בקרוב בימינו, אמן.